انا ياسر شلامي في اسرائيل، انا متسج بتكون اوخل اوبي وكوش شلامي شلي مسجد تالي بتكون ملاي كوفتا بتكتبه كوفتا سفون كرينا עסקים סגורים. באתי רק לראות מבחוץ והתבאסתי על עצמי. היה ביקור עצוב. דיברתי עם הרבה אנשים שהם משלמים הכל כרגיל. הוצאות קבועות, שכר דירה, ארנונה, מים, חשמל. 80% מהעסקים שהיו בקריית שמונה, הם לא יחזרו. וכרגע זה המצב ואף אחד לא רואה את האור מתי אפשר לחזור. אז אנשים מה עשו? התחילו לחפש אופציות, כמו שאני הלכתי. אנחנו בתל אביב, זה היצירתיות כרגע, וביום שני בזה נחמיה. בחיים לא הייתי במצב כנראה שאומרת, אני בא לבשל, תמיד היה לי את מלא עובדים. וכרגע זה גרסה אחרת של העסק. אם לא יהיה שום דבר, אני שם סלצלה של סמוסות ואני אעמוד מול בגלל גרוף סלצלה וזה גם יעבור. כל הזמן אנחנו מוצאים את הדרך, לא משנה מה, אנחנו חייבים לשרוד ולהתקדם לעולם. צריכים להתפרנס, צריכים להביא אוכל הביתה. לי יש מזל שיש לי אוכל הודי שאני יכול לקחת אותו לכל מיני מקומות. אנחנו בתל אביב חברים, אתם מוזמנים, אוכל הודי טוב. ניסים את הכי טוב שלנו, להעביר את הזמן הקשה הזה ולנצח אותו גם. לא עזבו את הצפון, לא נעזוב, נשאר, עד הנצח. שלום.